שם נפרדות והתרדות זה אחד, והוא נמצא בתוך שמה? שנפרדות והתרדות זה אחד, וזה נמצא בתוך הרדות. איפה זה כתוב? באיזה עמוד, באיזה פרק, באיזה פסקה? חלק א', חלק א', פתוח. עמוד... לא, אני רציני. התחלה, כן? 27. אז מה כתוב בדיוק, בדיוק? אתה רוצה להבין מה כתוב שם, או אתה רוצה להבין מה האמת? מה אתה רוצה? לא, אני רוצה להבין קצת... לא, לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? נפרדות ויחדות, אם אותו דבר, וזה נמצא בתוך הרדות. אני לא יודע באיזה הקשר זה נאמר, צריך לראות את ההקשר. דיברת על שם, על הנפרדות ורחדות. עכשיו יש איזו שורה שכתוב שם משפט שכתוב אחדות והנפרדות הם אחד, שניהם נמצאים בתוך הרדות. אז זהו, אני שאל אותי, אני לא יודעת. אתה לא בהקשר, אתה לא בהקשר, אתה רוצה שסתם נמציא לך פירוש. כן. סתם נמציא לך פירוש. סתם נמציא לך, יש נפרדות. יש אחדות שבעיקרון שיש הבדל ביניהם וגם אין הבדל ביניהם או אין הבדל ביניהם למרות שהם שניים ושניים בתוך האחדות. מה זאת אומרת שניים בתוך האחדות? הכוונה שגם בתוך האחדות כשהכל אחד ממש אף על פי כן יכול להיות לך הבדל. כרגע בסרט שלי זה מסתדר לך הפירוש הזה? מסתדר הפירוש הזה? נפרדות ואחדות זה אחד, ושניהם נמצאים כנפרדים בתוך האחדות. זאת אומרת, הם יכולים להיות נפרדים, כאילו למרות שזה אחד, אף על פי כן הם יכולים להיות נפרדים. אפילו שהם אחד, אפילו שבתוך האחדות הם עדיין נפרדים לשתיים. דווקא בתוך האחדות הם נפרדים לשתיים? כן. כי חשבתי שם שאולי תהיית, היה צריך להיות שניהם בתוך הנפרדות. נכון, אבל באחדות הם לא קיימים יותר. ובאחדות הם לא קיימים יותר, זה מה שחשבתי שזה עוד כתוב. הוא אומר לו, גם בתוך האחדות הם קיימים. טוב, זה הבנו את זה? יש על זה? כן. מה השאלה? אם האחדות מודעת לנפרדות. כן. איך היא מודעת לנו? מודעת. לא מודעת. מודעת בלי לדעת. אתה רוצה תשובה הגיונית או לא הגיונית? לא הגיונית. אז היא מודעת. והיא תשובה הגיונית? לא מודעת. איך היא מודעת? בלי היגיון. מה בסופו של דבר? האם הנפרדות... אתה רוצה בסופו של דבר הגיוני או לא? מה אתה מעדיף? תשובה הגיונית או לא הגיונית? את האמת? האמת היא שאין הבדל בין יודעת ללא יודעת. האם הנפרדות מודעת לאחדות? כן. בדיוק כמו שהאחדות מודעת לנפרדות? כן. אז האם אני יכול להיות מודע לאחדות? כן. כן? כן.